התאריך העברי, אנחנו בקף ת, לא? חפחת היום, עכשיו חפחת. חפחת, מחר ראש חודש, מחר בלילה ראש חודש. אנחנו נמצאים בבית הדין של הרב בן חיים. בקווינס, we are in a bed din of רב בן חיים, ראש חודש אדר, מחר ראש חודש אדר. כן, it's Tuesday evening. והרב מזרחי קיבל באימייל איזה משהו מאיזה רשע. לפי התאריך הלועזי. פום דה רשע, דה פיימס רשע. לפי התאריך הלועזי, היום זה ה-17 לפברואר. לפברואר 2015. אני רוצה לומר שהוא ידידי, הוא עושה פעולות גדולות מאוד, מחזיר אנשים בתשובה. אני עד שכמה אנשים שהיו רחוקים מיהדות, שהיום הם שומרי תורה ומצוות, כמה גויים שבכלל לא ידעו מה זה יהדות, הפכו להיות חסידי אומות העולם, שכל מגמתם ומטרתם זה להרבות תורה, ללמד תורה. ולכן יסחרו פי שקר דוברי המצדיק עתה, יסחרו הפיות שלהם והמכתבים שלהם. מעולם לא אמרתי שרה ולחז ושלום הרבנו מזרחי, תמיד להפך, אני מעודד את האנשים ומקרב אותו, ויהי רצון שכולנו נהיה בדרך שהוא רוצה לקרב את היהודים. אמן, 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 חזק ברוך.